נקרא ביקורים בהתחלת הפרשה. זה תפילה מהבודדות שהתורה קבע את הנוסח מילה במילה, וחייבים לומר ככה, ובעברית בלשון הקודש, גם אחר כך וידוי מעשר, גם ברכת כהנים צריך לומר ככה. ברכת המזון לא כתוב בנוסח. שלומר, קראת שמה, כן. 18, לא. אז זה מיוחד שהתורה קבע את הנוסח. למה? מה שאדם אומר ונקרא ביקורים, מה החידוש? ארמי עובד אבי, וירד מצרים, ואגור שם עם מתי מעט, ועם שם, וגוי גדול, הסוברה, והאותן המצרים, ואני אתרק אל השם, ויוציאנו, ויביאנו, הנה הבאתי את ראשי, פרי אדמה. לא עומדים בכיתה א', כל הדברים האלה. הנה הבאתי את ראשי, פרי אדמה. רואים שהוא הביא. מה הוא צריך לומר? קושיה בית. בשביל זה הוא בא לבית המקדש. נוסע מרחוק. קושיה גימל. מה הוא לוקח? לקחת מראשית כל פרי אדמה. רשי. אדם יורד לתוך שדה ורואה תאנה שביקרה, קורך עליה גמי לסימן, ואומר הרי זה ביקורים. תאנה אחת הוא מביא. זה שבע מינים. תאנה אחת. זה מה שאוכלו הכהנים? מעשר, תרומת מעשר, כף דלת מתנות כהונה, הכהן יכול לאכול. פה הוא מביא תאנה אחת. הוא יאכל תאנה אחת. זה טעים, גם תאנה אחת, בסדר, בסדר. בשביל זה. והוא בא לומר דברים שכולם יודעים. תמר אחד, תאנה אחת, רימון אחד, חיטה אחת. מה זה? היא מספרית מגדלת. מה זה? רש"י מסביר. פירוש ראשון. קודם כל מבינים שהעיקר זה האמירה. זה לא התאנה אחת. כי זה... אין הרבה מה לאכול מזה. כלומר, הוא לא
הוא לא קורא כי הוא הביא, אלא הוא מביא כדי לקרוא. העיקר זה הקריאה. אלא הקריאה נשענת על ההבאה. כי הוא אומר, הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה. אז הוא לא יכול לומר, הנה הבאתי, אם הוא לא הביא. עכשיו בשביל מה? מה הוא אומר? למה הוא אומר? כל הדברים האלה. רש"י מזכיר לומר שאינו כפוי טובה. למה אני לא מוצא את הרש"י הזה? הדפוס כפוי טובה ואני לא מצליח למצוא. הנה מצאתי. פסוק ג', ואמרת אליו, באת אל הכהן אשר יהיה, ואמרת אליו, הגדתי היום לשם אלוקיך, כי באתי אל הארץ, שאינך כפוי טובה. זה מלחמה נגד כפיות הטובה. גם ארמי עובד אבי. ארמי עובד אבי, לבן ביקש לעקור את הכל. רש"י, מזכיר חסדי המקום. לפי רש"י, כל האמירה הזאת, זה לומר, אני לא כפוי טובה. תאמרו, נו בוודאי למה? ודאי שאסור להיות כפוי טובה. אסור להיות כפוי טובה, אבל אנשים כפויי טובה. כפויי טובה בין אדם לשם, כפויי טובה בין אדם לחברו, כפויי טובה בין איש לאשתו, כפויי טובה בין אדם לעם ישראל, כפויי טובה למדינת ישראל. אנשים כפויי טובה. אדם כפוי טובה, אישה אומרת לי, בעלי הוא כפוי טובה. אני כל כך עושה בשבילו, והוא לא, הוא כזה כפוי טובה. אמרתי, זה סימן טוב. למה? כי יש אנשים שאומרים שאדם מוצאו מן הקוף. קוף הוא לא כפוי טובה, לא כפוי טובה. אבל אדם הראשון היה כפוי טובה. וכן, זה סימן שבעלך צאצא מאדם הראשון. זה כבר ייחוס, שהוא לא צאצא מן הקוף. השם אומר לאדם הראשון, היא אומר אדם, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ ואוכל. רש"י, כאן כפר בטובה. הרי לא טוב להיות אדם לבדו. לא טוב. זה הדבר היחיד, כמעט, שאתה הקדוש ברוך הוא אמר לא טוב. עכשיו טוב לו. וכל אומר תודה, האישה שנתת לי, שאשר נתת עמדי, נתת לי מתנה מורעלת, כפר בטובה. אנשים כופרים בטובה.
מה המנגנון הנפשי? שאנשים כופרים בטובה, כפויי טובה, לא מודים על הטובה, לא מכירים את הטוב. זה לא הנושא שלנו. יש אומרים, זה גאווה. כי כדי לומר תודה, אני קטן. לא, אני לא אומר תודה, אני חושב. על כל פנים, אמרו גדולי המוסר, לא, אחר כך נראה. ספר חובות הלבבות, הוא בונה כל עבודת השם על הכרת התורה. זה הלוז הכרת התורה. יש אנשים המציאו מבחנים לדעת מה דרגת השפיות של חולי נפש. יש הרבה חולי נפש שאני ארחם. יותר, פחות, איך מודדים? בודקים כפיות הטובה. יותר הוא כפוי טובה, יותר הוא חולה נפש. ספר חובת הלבבות זה היסוד של הכל. אף על פי שצריך לעבוד את השם, גם אם הוא לא עשה לנו טובה. זה מדרגה יותר גבוה, אבל המדרגה היסודית, הוא עשה לך טובה, אז למה אתה כפוי טובה? הקדוש ברוך הוא. אז אדם מגיע לארץ, ואומר, אתה נתת לי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה ש... סבא שלי, יעקב אבינו, חמק. תודה רבה שממצרים נעשינו לגוי גדול. תודה רבה שהשם הוציאנו ממצרים. תודה רבה שהביאנו למקום הזה, שנתן לנו את הארץ הזאת. תודה רבה שירד זבת חלב ודבש. תודה רבה שיש לי פירות האדמה. תודה רבה, ושמחת בכל הטוב. תודה רבה על כל הטוב אשר נתן לך השם לוקח. פעם נסעתי באוטובוס, שמעתי שיר באנגלית. Thank you very much, thank you very much, thank you very much. כל המילים אני לא זוכר אף מילה, רק זה אני זוכר. תודה רבה, תודה רבה. בלי זה, הכל ייפול. אנחנו רואים שמשה רבין את המכות הראשונות, שלוש, לא עשה משה רבין. אהרון, למה? שלא הקפיאו טובה. דם, ינילוס הציל משה רבין. היור, צריך הכרת טובה ליאור. מה זה אני הכרת טובה ליאור? היאור, שופרי החופשית, וחיזה אותו יאור, המים זרמו מזמן. הכרת טובה. שומעים הכרת טובה? עובר כל הגבולות. צפרדיה, הוא ישים צפרדיה ביאור שהציל אותו. גם זה אימא, מה זה לא, זה מה? הכרת טובה. גם המכה השלישית. לקח מאפר הכבשן, זרק לשמיים. למה? אהרון, הכרה טובה. למה? כי ויתמנה הוא בחול. מה זה קשור? זה אפר הכבשן, זה דומה לחול, ויתמנה הוא בחול. מה זה קשור? וכי הוא תמן אותו באפר הכבשן, וכי אפר הכבשן היה קיים אז. הכרה טובה. שיש הכרה טובה? משתגעים, זה עובר כל הגבולות. ואם יש לך נבלה, אל תמכור. לגוי, זה, לכלב תשליחו. למה? הכרה טובה. כי כשיצא ממצרים, לא חרץ כלב לשונו. אם היו מתחילים לנבוח וזה, פניקה באמצע,
אז תן לה כלב. עכשיו זה לא אותו כלב. הכרה טובה. ובנות יתרו אמרו, איש מצרי הציל לנו. זה משה רבינו, איש מצרי. אבל חז"ל אומרים במדרש, איש מצרי, זה המצרי שמשה רבינו הרג. בגלל שהוא הרג איש מצרי, היה צריך לברוח. בגלל שהוא ברח, הציל בנות יתרו. אם לא היה הורג איש מצרי, הוא לא היה בורח. יוצא שאיש מצרי הזה שנהרג, הוא הציל בנות יתרו. וזה על גבול הטירוף. הכרה טובה. השם אמר למשה רבינו, לך להילחם במדיין. הם אנשים רעים, הם היו למעל, אתה צריך ללכת להילחם. פרשת פנחס. פרשת פנחס. למה אני לא מוצא? פרשת מטות. וידבר השם משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל, מאת המדיינים. לך, אתה צריך לנקום. אחר תיאסף אל עמך. וידבר משה לעם, לאמור, יחלצו מאיתכם אנשים לצבא. וכולו וכולו. וישלח אותם משה. אחר כך חזרו. למה משה רבינו לא הלך? השם אמר לו נקום. לא, אני לא יכול ללכת. אני גדלתי במדיין. הרבה שנים. הכרה טובה. אבל השם אמר לך לך. הפירוש של לך זה לשלוח אחרים. נקום דרך אחרים. מי נתן לך הפירוש הזה? על ידי פירוש הכרה טובה. צריך הכרה טובה, לכן ברור שהפירוש הוא לא אני, אלא לשלוח אחרים. פשיטה. מה, זה ניתן לאנשים, התורה, לטיפשים? בדיוק, הכרה טובה. זה כמו פירוש תורה שבעל פה. לא יבוא מואבי ומואב, לא יבוא עמוני ומואבי עד עולם. אי אפשר להתחתן איתם. להתגייר, כן. להתחתן לו. עד עולם. אז איך הם התחתנו? ביניהם, מה הבעיה? או עם גרים, בסדר. למה? כתוב. לא קידמו אתכם במים ובלחם. עמון ומואב שכר את בלעם וכו'. ושלחו לחשיב. כלומר, מה החטא של עמון? לא מסרו לנו לחם ומים. ואז מה אכלנו? מן. מן ובאר. אז לא צריך לחם ומים. בסדר, זה מנומס. ומה עם מצרים? הדור שלישי. מצרים מתגייר, דור שלישי אפשר להתחתן. רגע, מה יותר חמור? המון שלא נתן לכם מים? או המצרים שהציקו לנו כל כך הרבה שנים. לא יבוא ממוני בדבר השם, כבר עשו, אין בדבר השם. לא קידנו לכם. רש"י אומר, למה המצרים דור שלישי? כי היו אכסניה בשעת הדחק. הכרה טובה.
וכבר טובה במצרים. אחרי כל מה שעשו לנו, עשו לנו דברים נוראים. אבל הכרת טובה. אין מה לעשות. ואיפה יכולת ללכת חוץ ממצרים? אף מקום. רמב"ן מעריך, ועמון ומואב, הם חייבים לנו הכרת טובה. כי לולי אברהם אבינו, שהציל את לוט, הם לא היו קיימים. הלך למלחמה, סיכן את חייו עם 300 אנשים וכולו, להציל את לוט. ועוד פעם אחת, התפלל על סדום, הציל את לוט. אז אתה לא יכול להביא קצת לחם ומים? נו באמת. הם לא צריכים את הלחם ואת המים. יש לך הזדמנות. להכיר טובה. לא מכירים טובה? לא רוצים לדבר איתם. אומר הרמב"ן, זה מידה רעה. זה מידה רעה, כפיות טובה, שעוברת בירושה עד סוף כל הדורות. מידות רעות עוברות בירושה. לכן, זה מסוכן. והמצרים? המצרים סתם רעים. סתם רעים. שלוש דורות זה יסתדר. זה מסתנן. פוקד אבון אבות, על בנים, על שלישים ועל רבעים. כלומר, אם אתה עושה עבירה, אתה מטמא את הבן, את השילש ואת הריבע. אחר כך זה נמס. כמו אדם שאוכל מזון לא בריא, אחרי כמה יום, יומיים, כמה ימים, בסדר, מעכל. אז הרישות של המצרים, אם אדם מצרי, הוא מתגייר, עדיין יש לו בעיה, צריך סינון. שלוש דורות, נעלם. אבל כפיות הטובה, אומר הרמב"ן, של עמון ומואב, זה לא מסתנן לעולם. ולכן אפשר להתחתן איתם. זה ירעיל לנו את הכל. רוצה להתגייר? בבקשה, להתגייר. אנחנו לא מתחתנים. הרי אפילו גנבים יש הכרת טובה. מוסר של גנבים. במאפיה יש הכרת טובה. חטי אפשר להחזיק את המאפיה. כלומר, מאפיונר אחד עזר למאפיונר שני, המאפיונר השני מכיר לטובה. אחר כך המאפיונר הראשון מת, הוא מפרנס את אלמנתו ואת ילדיו עד סוף הימים. אפילו במאפיה. אני רואה שאתם לא במאפיה. מה זה במאפיה? אפילו המאפיה, איך היא נקראת המאפיה? אצלם? המשפחה. כך הם קוראים למאפיה. בעלי המוסר אמרו, מי שאין לו הכרת טובה, הוא לא בן אדם. אתה לא יכול להתחתן. אחד שהוא לא בן אדם. אפשר להתחתן עם שימפנז. בסדר? הוא לא בן אדם. נכון. אנחנו לא צריכים את הלחם ואת המים. אבל יש לכם הזדמנות להחזיר טובה. ולא עשיתם. אם כן, זה דבר החמור שבחמורים. גם כיבוד אביהם נופל, אם אין הכרת טובה. אדם יש לו טענות על ההורים שלו, ידוע. יש הורים הם בעייתיים, ידוע. אבל בכל זאת, נולדת. בכל זאת נתנו לך משהו. אז אין לך הכרת טובה, מן הדין, גם אם לא נתנו כלום, חייבים לכבד. זאת אומרת, נולדת, באו גויים חטפו אותך. חטפו את התינוק, ובגיל 30 מצאת את ההורים. אין לי הכרת טובה. לא, כן, נולדת. תצטרך לכבד.
אפילו מן הדין. הזרעה המלאכותית, תורם, אבא, זרע וזה, הוא סוד לכבד. מה שנקרא אצל חז"ל, עיברה ואמבטי. אבל, אז יש גם בכיבוד הורים המרכיב בלי הכרת טובה. אבל קודם זה המרכיב הכרת טובה. בלי הכרת טובה. גזירת הכתוב. אבל מי שיכבד את ההורים רק בגלל גזירת הכתוב, הוא לא בן אדם. אתה מכבד את ההורים שלך? כן. למה? השם ציווה. ואם השם לא היה מצווה, שילכו לזלזל. אז אתה לא נורמלי, נו. אפילו עשיו כיבד את אביו. אפילו דמה ונתינה שם, סיפור גוי וזה, לא יראה את אבא שלו. אתה לא בן אדם. אז אתה רוצה, אתה בא לארץ, צריך להיות בן אדם. בן אדם לחברו, הוא בן אדם לשם. לראות את כל החסדים שהשם עשה לך. ולא אנשים מקט המקטרים ומייללים, שיש להם טענות, מעצבנים, מעצבנים. המדינה הזאת, זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב. אתה מבלבל לי במוח. טוב, יש צרות וזה. אתה לא יודע מה זה צרות. אתה יודע מה זה צרות? כן. צרות זה מה שקרה לי כשהייתי תינוק, וצר להחביא אותי שלא הגיע למחנה השמדה. זה צרות. צרות זה הקצין הנאצי. הוא לא זוכר את זה. שראה את התינוק בהריסה, ובדק את התעודות, ונזכר שיש לו תינוק. ופתאום נחמרו, ככה, וזה נכון, הולך לכם מפה, לפני שהשנה דתי. זה צרות. צרות זה כשאימא שלי הייתה בהיריון, עצרו את כל היהודים בחדר אחד גדול, במשטרה, איזה 1,000 יהודים, כל הלילה אמרו להם, למה זה? לבדוק תעודות. לבדוק, לבדוק. אחר כך אמרו, אמרו, זה בשביל ללכת לעבוד, צריך לעבוד. זה המשטרה הצרפתית, כן? שיתפה פעולה עם הגרמנים. לעבוד. מה זה לעבוד? בשביל לעבוד, אנשים עומדים כל הלילה. בבוקר אמרו, מישהו צרפתי פה, מישהו אזרחות זרה פה. מה זה, מה זה? הייתה שם דודה שלי, סבתא שלי, אמא שלי, אבא שלי. אבא שלי גנבו לו את התעודות. אין לו תעודות. בא שוטר צרפתי, פתח את הדלת, הכניס את האופניים, יצא, צחק, שכח לסגור את הדלת. אולי בכוונה הוא שכח. אז אבא שלי, לא שאל הרבה שאלות, פתח יצא. אחר כך הייתה סבתא שלי. גם אמרו, בוא להירשם. לעבוד. אמרה דודה שני, היא תעבוד בגיל שלה, עם שיער לבן. זה סתם, היה לה שיער לבן בגיל שלי, שיער לבן. סבתא שלי אמרה, הם מבקשים, שמה לה רגל, אמרה, התחילה לצעוק. אתם שופכים את דמינו? עסק דמות שיש. ודמינו ייפול על ראשך עם הצוף כל הדורות, צעקה, צעקה, זה נורא וזה. ניחר גרונם, גרונה, 3 ימים לא יכולה לדבר. ההרים ממול החזירו את ההד. ואחד מפקד המשטרה, אני זה משוגעת, זה המשוגעת הזאת זורחת, תזרוקו אותה, עם אמא שלי, עם אמא שלה. עם התעודות, עם התעודות, שכחתי לומר. לפני כן, אמא שלי הייתה בהיריון, עמדה, נעשתה אדומה וזה. הוא אמרה לשוטרים, שחררו אותה. אז כל ארבעתם ניצלו, כל אחד באופן אחר. אמרו שמי שיש לו כסף לא יצטרך לעבוד. סבתא שלי הלך בכסף. באו יהודים
לקחו הלוואות ממנו. אמרו מי שיש לו סכום כזה, לא יצטרך לעבוד. הלוותה, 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 כל הכסף שהיה לה. כולם הלכו למחנה השמדה, כל הכסף חזר. איך הוא חזר ממחנה השמדה, אני לא יודע. אנשים ממחנה השמדה או בדרך הצליחו להודיע למשפחה שלהם שילבו כסף ושחזור כסף. עם של צדיקים. הקיצור, אנשים לא יודעים איזה צרות. היה בן אדם אחד, לא יודע, לאומי דתי, התפלל ביום עצמאות בבית כנסת חרדי, מצא איפה להתפלל. אחרי 18 התחיל הלל, ברוך אתה, אמרו לו, שרק, שבאס, כן. הסתובב, אמר, אני הייתי במחנה השמדה, אז אתם לא תספרו לי סיפורים. התחיל הלל, ולא יעזו להפריע. קיצור, קיצור. אז היינו במצרים, מצרים זה סוג של מחנה השמדה, פחות חמור, אבל גם לא, תענו גדול. על כל פנים, צריך להודות לשם. היה צריך להודות לשם כל רגע, כמו שחזל אומרים. כל נשמה, כל הנשמת הליליה, על כל נשימה צריך הליליה. תודה. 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 יחזור הביתה, יתחיל לעשות, תודה. גם תגיד לאשתו, אתה לא הולך לתראות שיעור, אז חזר מטורף או מה כזה. תודה. תודה. היה פה פעם. גורי, איך אומר לי גורי? דני גורי, יש התמונה שלו שם. היה לו, היה חולה מאוד בית החולים, הייתי מבקר אותו, ופתאום, היה נחנק, לא מצליח לנשום. אמרתי, עכשיו אני מבין מה שכתוב. שעל כל, אז החביאו את זה במכשירים, שעל כל נשימה צרו על אליה. צריך כל הזמן. אני אעשה לך שבכל יום ערב בבוקר וצהריים הטוב כאילו אכלו רחמך ומברכים כבר עושים ערב בבוקר וצהריים. כל רגע אדם יכול לקבל התקפת לב וכל רגע יכול להתמוטט וכל רגע הכל מורכב מחסדים. אז יהיה אפשר כל היום לומר תודה, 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 תודה. צריך גם לעבוד, אני ללמוד גמרא. אז רחמים סדרו, טוב, בסדר. נעשה לך הנחה. שלוש תפילות ביום. אבל אתה אומר, מודים אנחנו לך. אני אשכה מפלותך ושם חולית בבוקר וטוב, טוב כאילו, כן. וגם מדי מפוזר ביום, מהברכות. אז זה תודה, ברוך אדם, ברוך אדם, ברוך אדם, ברוך אדם. מפוזר. בגמרא, מי שלא קורא במודים, שדרתו נהפכת לנחש. ודאי, הנחש שכפוי טובה. אתה עופר לנחש, אמרנו. הוא לא בן אדם. אם כן, אתה צריך, אז שלוש פעמים ביום, ברכות מפוזרות, ופעם בשנה. פעם בשנה, הנה, אני מביא תאנה אחת. זה לא בשביל הכהן, הוא לא יאכל תאנה אחת. אבל, הנה, להודות, אני אשך ונפלאותיך וטובותיך ערב הבוקר וצהריים וכו'. זה דבר ראשון. אבל יש יותר עמוק מזה. מדרגה ב', מה השעה? יש עוד קצת זמן. מדרגה ב', כתוב מה הוא אומר במקרא ביקורים שהוא לא יכול ליזום נוסחאות שלו. באתי אל הארץ. אתה באת אל הארץ. לא נכון. אתה נולדת פה. מה זה? זה. אבותיך באו לפני מאות שנים. והיה כי תבוא אל הארץ. אני לא באתי, אני נולדתי פה. היה כי תבוא אל הארץ, ורשתה, מזמן, מזמן, וישבת מזמן. וירא אותנו המצרים, אותך,
ויתנו עליהם לעבודה קשה. אותך? וניצק אל השם, אתה צעקת. ויוציאנו ממצרים, מה פתאום? אתה נולדת פה. והביאנו למקום הזה. לא נכון, זה שקרן מקצועי זה. ויתן לנו את הערב הזה. אתה הנה הבאתי את ראשית פרי אדמה. זה נכון. כלומר, זה מה שנקרא זיכרון היסטורי, לאומי. האדם ההיסטורי. ספר הכוזרי ידוע. איך אתה יודע שיש אלוהים? מה זאת אומרת, אני יודע שיש אלוהים? אתה פגשת אותו, שמעת אותו. אני? אני לא שמעתי. אבל כשאני אומר אתה, מה חשבת שזה אתה? אתה? זה, אני, זה. רבי משה קוסקוס בן חלף. לא, זה לא אתה. אתה זה כלל ישראל. כשהתורה מדברת, אתה, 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 היא מדברת על עם ישראל. אבל אני לא עם ישראל, אז אתה טועה. כשהתורה פונה אל מישהו, ואומרת אתה, אני, זה האני ההיסטורי. זה הרצף ההיסטורי של הדורות. זה אני. אפילו בן אדם זה רצף היסטורי. מה אתה? אני יושב פה אוכל. זה אתה. כן, אני יושב פה אוכל. זה כל החיים שלך. עשיתי הרבה דברים בחיים. אז רגע, אתה היושב פה אוכל, או אתה כל החיים שלך? אני כל החיים שלי. אני סכום כל מה שעבר עליי. המתמטיקאים יש להם פונקציה כזו, זה נקרא חשבון אינטגרלי. זה פונקציה סיכומית. האדם הוא סכום כל מה שעבר עליו. מהרגע שנולד. זוכר או לא זוכר. זה אדם. אדם זה לא תמונה. אדם זה סרט. זה מסטיק כזה. אבל פה אנחנו אומרים יותר. האדם, התורה מדברת לא אל האדם, אל העם. וכשהתורה אומרת, אתה ראית העם, אתה יצאת העם, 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 העם. טוב, יפה מאוד, זה הבנתי, תיאורטית. אבל אני לא העם, אני רק אני. וגם זה בקושי. זאת אומרת, אתה מדביק עליי שאני עם. בסדר, אל תלחץ. נסביר לך מה זה עם. כמה זמן זה ייקח? כל החלק הראשון של ספר הכוזרי. אבל אני שאלתי אם יש אלוהים מתן תורה, ואתה מספר לי מה זה עם. אבל בגלל שריבונו של עולם פנה אל העם, ואתה לא מבין מה זה עם, מה אפשר לעשות? למה הוא לא מבין מה זה עם? כי הוא בגלות. מי שפה בארץ, הוא מבין מה זה עם. לא צריך להסביר לו. אחרת לא ילך לצבא. יום אחד, אחד סיפר לי, הסתכל בטלוויזיה, היה אימות בין ראש העיר. לא זוכר. אימות בין, כן, ראש העיר, טדי קולג. זה היה כופר, אפיקורוס, וזה וזה. רב חרדי. רב חרדי אמר ככה, ככה. אמר בטדי קולג. ומה עם כלל ישראל? הוא לא מבין מה זה כלל ישראל. הוא מבין. הכופר. ברור. כי 2000 שנה כלל ישראל היה נמס. לכופר. הכופר מבין, הכל נמס. אז קל לו ללמוד כלל ישראל. אז גם ספר הכוזרי. אנחנו כבר לא זוכרים מה זה עם. כי כבר 1,000 שנה אין לנו עם. אז זה סינית, מה זה עם? אז הוא צריך להסביר, יפה, מה זה עם, ומה זה עם קדוש, ומה זה עם ישראל, וזה. עכשיו, הבנת מה זה עם? כן. עכשיו, שהבנת מה זה עם, אסביר לך שהשם דיבר אל העם. פעם היה איזה, לא זוכר משהו, אולימפד, אולימפיאדה, ברלין, לא זוכר משהו. היה שם נשיא המדינה, עזר ויצמן. הוא אמר,
אני יצאתי ממצרים. אני הייתי בגירוש ספרד. אני הכנסתי לארץ. אני. כמובן מישהו כתב לו את הנאום, אבל הוא הסכים עם זה. זה האני ההיסטורי. גם אדם פרטי הוא הוויה היסטורית. הוא סכום שההורים שטיפלו בו, שהיה תינוק, שהיה ילד, היה בית הספר, כל אלה הם יסודות שמצטלבים ומשתלבים באישיות שלו. הדברים הטובים שקרו לו, הדברים הרעים שקרו לו, והזקנה ובסוף המוות. כל זה רצף אחד. זה האדם. כזה פילוסופיה. מי אני, מי אני? גם יש לו זמן פנוי. מי אני? אתה רצף כל מה שעבר עליך, וגם דברים שעברו עליך. אבל אנחנו יותר מזה. אתה לא רק היסטורי אישי, מה שהסבירו פילוסופים, כמו הפילוסוף קארל יספרס, שאדם הוא הוויה היסטורית, היסטורית אישית, היסטורית לאומית. ולכן אני אומר, כן, אני באתי לפה. אני, זה כלל, ואגדת פסח, חייב אדם לראות את עצמו שיצא כאילו יצא ממצרים. אצל הספרדים, נכון? לובש, שם מצא פה, הולך, כן, מאיפה אתה בא, יוצא ממצרים וזה, מסתכלים עליהם אשכנזים, אבל כן, הוא יוצא ממצרים. זה הוא. חייב לראות את עצמו שיצא ממצרים. אגב, נקרא ביקורים, קוראים את זה באגדה, זה קושת כל המפרשים. אתה רוצה לספר על יציאת מצרים, יש כל ספר שמות. למה אתה מגריל לי משם? כי שם זה דבר שריבונו של עולם ציווה לומר. אבל גם ספר שמות זה השם. ודאי, הכל אלוקי. אבל אין מצווה לקרוא ספר שמות. כן, לקריאת התורה. בסדר, קריאת התורה זה מדרבנן. פה זה מצווה מן התורה. ופה יש האדם מדרגה יותר גבוהה. קודם אמרנו, אני מוסרי, אני לא כפוי טובה, אני מודה לשם, אני מודה של התאנה הזאת. אם אדם אומר, אדם הולך לשירותים, אשר יצר את האדם בחוכמה, הוא ברבו נקבים. יוצא מן השירותים, צועק אשר יצר את השירותים, הוא ברבו נקבים, חלולים יפתח עד מעט, או יסתם אחד מהם, מתרגש וצועק בכל הרחוב שומע. אתה לא צריך להכריז כולם שהיית בשירות. טוב, בסדר. יצר את האדם בחוכמה וברמבו נקבים, חלולים. אז זה הגוף של האדם. זה פלא. עכשיו אנחנו עולים. פלא פרטי, פלא לאומי. הפלא הלאומי, פלא בריבוע. אישה אחת, בכותל, מתפללת, שומעת, אישה מדברת, מצורפתי. שלום? הצורפתי, לא, קנדית. קנדית. עלית לארץ, כן. ולמה? אומר, אני נולדתי קתולית. שני ההורים שלי קתולים. עשיתי דוקטורט בהיסטוריה. ראיתי את ההיסטוריה של עם ישראל. היסטוריה של עם ישראל, זה היסטוריה? זה עם השם. אז התגייר. כדת וכדין, בדין עם כל הרבנים והכל, הכל. אתה מסתכל בהיסטוריה של עם ישראל, אתה לא רואה שזה עם השם? אתה מתגייר על המקום. אז אמרו, כולם מתגיירים על המקום, הם מסלבים את ההיסטוריה של עם ישראל. סברים, סיפורים, שקרים, כל הכיוונים. אבל היא
דוקטורית להיסטוריה, ולמדה את התקופה הזאת. הפלא של עם ישראל, איך הגענו במצרים, איך יצאנו ממצרים. כבר ראית דבר כזה? עם שיוצא ממצרים? נבוא לקחת לו גוי מקרב גוי? ראית פעם דבר כזה בכל ההיסטוריה? וחז"ל אומרים, כמו הרועה שמכניס את הידיים ובתוך הפרה, הוא לא יודע, בתוך הכבש, לא זוכר, הוא מושך החוצה את העובר. איפה ראית דבר כזה? עבדים? זה הספרטקוס, מרד של עבדים ברומא. זה היה דרך כולם נהרגו, זה לא ישרקו. גוי מקרב גוי? וחז"ל אומרים ש לעתיד לבוא, לבוא את המשיח, לא יזכרו יותר יציאת מצרים, אגדת פסח. מזכירים יציאת מצרים, לעתיד לבוא, לא מזכירים, כן, לא. זה פסוק. לא יאמר אשר הוציא מארץ מצרים, אלא אשר הוציא מארצות הצפון, מהמזרח, מכל הארצות ומתימן. תימנים, פסוק פרטי. לא יודע למה, למה אשכנזים לא, ספרדים לא, תימנים, פסוק פרטי. אנא לבדוק מה קורה פה. טוב, בקיצור, זה יותר גדול מיציאת מצרים. כלומר, קיבוץ גלויות זה יותר מיציאת מצרים. למה יותר? יציאת מצרים זה אחרי 200 שנה, 210. אנחנו 2,000 שנה. כי יציאת מצרים אחר כך היה חורבן. אנחנו אין חורבן. כי יציאת מצרים זה מארץ אחת. ופה זה ממאה ארצות מכל הכיוונים. כי יציאת מצרים זה היה עם ניסים. עכשיו זה בלי ניסים. כי יציאת מצרים זה עם משה רבינו. עכשיו בלי משה רבינו. איזה דבר. לא יאמן הדבר הזה. איזה פלא. אז אדם, הוא מודה לקדוש ברוך הוא. קודם אני מודה על הטוב האישית שלי. שברוך השם, ארץ זבת חלב ודבש. אוכלים, שותים, ארץ טובה, נפלאה. לא חם מדי, לא קר מדי. לא קר כמו ברוסיה, לא חם כמו בקו המשווה, לא רוח יותר מדי כמו עכשיו בארצות הברית, סופות, רזה, שיטפונות, כל מיני בלגן, עכשיו גם זה יגיע לפלורידה, וכל וזה, וזה, פעמים, קצת רוח, עפה לו הכיפה, בסדר, תלך עם כיפה כזאת שלא עפה ברוח, וזה, ארץ טובה, זה נחמד, וזה, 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 היה שיטפון בירקון, בסדר, מת דג אחד, וזה לא, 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 להגזים. וזה ארץ טובה. דבר שלישי, עוד יותר גבוה. אמרנו, אישי, לאומי, לאומי היסטורי, דבר יותר גבוה. מתי מבין ביקורי? שבועות. לא שבועות עצמו, וזה אסור לטלטל, וזה לא כן. מי שבועות? חג הביקורים. שבועות זה חג הביקורים. מה זה קשור שבועות לחג הביקורים? שבועות זה חג מתן תורה. זה לא מתן תאנים וכו'. גם רואים שצריך להביא, רואים שזה לאומי. וירישת וישבת בה אחרי 7 שנות כיבוש ו7 שנות חילוק מכל פרי האדמה אשר תביא מארצך. ארצך, רש"י מביא או לא מביא, 7 מינים. כלומר, ברור שזה כלל ישראלי. כן, כן. זין מינים שהשתפרה בהם ארץ ישראל. אף כאן ארץ ישראל שם 7 המינים. אבל מה זה קשור לחג שבועות? תשובה. שבועות חג הביקורים. תשובה. ברוך השם, אתה חי. אתה חי.
אוכל, שותה, ברוך השם. ברוך השם, אתה שייך לעם ישראל, לארץ ישראל, לאומיות הישראלית, נתגייס לצה"ל, ברוך השם, אנחנו שמחים מאוד. עולה לארץ, בונה את הארץ, מתגייס לצבא, יישר כוח. וכל זה בשביל מה? מה זה כל זה בשביל מה? בשביל כלל ישראל. טוב, זה... בשביל מה צריך כלל ישראל? ואתה שואל בשביל מה כלל ישראל? כן, אני שואל בשביל מה צריך כלל ישראל? לא, לא יודע, זה עובדה, יש. בשביל מה? בשביל מה ריבונו של עולם ברא כלל ישראל? מה, האנגלים זה לא טוב? Very well, indeed. מה, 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 מה הבעיה? בשביל מה השם ברא את כלל ישראל? בשביל מה? בשבילו. בשבילו. עם זו יצרתי, תהילתי יספרו, כי חלק השם עמו יצב גבולות עמים, הרבה עמים, וחלק השם עמו, הבוחר בעמו ישראל באהבה, אהבת עולם, אהבתנו, עם ישראל. זה בשביל ריבונו של עולם. אפשר לקבל את זה ספר שמואל. זה בשביל ריבונו של עולם, עם ישראל. ומה עם כל המין האנושי? כל המין האנושי. דרך עם ישראל. זה בשביל לעבוד את השם. שמואל בית. פרק זי. אומר, משה, אומר דוד המלך לנתן הנביא, אני בונה בית המקדש. אני שייך לתנועת המקדש, ואני בונה בית המקדש. אני יושב בבית ארזים, וארון האלוהים יושב את אוריה, ונתן אל המלך, כל אשר בלבבך ליחסה. שכוח, השם עמך, שכוח. ויהי בלילה ההוא, ויהי דבר השם לנתן לאמור. ואיך אמרת אל עבדי, אל דוד? אתה תבנה לי בית לשבתי, עצור. הרבנים לא מרשים לבנות בית המקדש. תראה, לא ישבתי בבית וכולו וכולו, אבל משהו אחר אני אומר לך. באותה הזדמנות. תגיד לו דבר כזה. אני לקחתיך מן הנווה להיות נגיד מלך על עם ישראל. ויהי עמך בכל אשר הלכת, ואחית את כל אויביך מפניך, ועשיתי לך שם גדול כשם הגדולים אשר בארץ, ושמתי מקום לעמי לישראל, ונתתי ושכן תחתיו, ולא הרגה זאת, והוסיפו בני עוולה לענותו כאשר בראשונה. אתה תצליח, אני אעזור לך, לחסל את כל האויבים, ולבנות מדינה, ולבנות שקט, וכולו, וכשאתה תמות, וקימותי את זרעך, אחר זרעך, אחריך, וכולו. אתה תבנה מלכות ישראל, אתה תבנה מדינת ישראל, אתה הציוני הגדול, אתה בונה את הכל, עד עולם. ככל הדברים האלה, ככל החיזיון הזה, כן דיבר נתן אל דוד. ויבוא דוד, המלך דוד, וישב לפני השם. מה זאת אומרת? ככל הדברים האלה, ככל החיזיון הזה, כן דיבר נתן אל דוד. נו, בוודאי, אלא מה? אמרנו בהתחלה שזה נתן. אנחנו יודעים. השם מדבר אל נביא. הוא מדבר בחידות. והנביא אומר במילים שלו. זה לא משה רבינו. משה רבינו, השם מכתיב לו מילים, מילה, מילה. אבל נביא, השם מתגלה במראה ובחזון ובחידות. והנביא אומר במילים שלו. לכן אין שני נביאים מתנבאים בסגנון אחד. יאשיהו המלך, הוא מיד גילה שזה נביא שקר ושזה תפור, כי הם אומרים אותם המילים. אומר דוד,
מה שהשם, מה שאתה אומר במילים שלך, נתן הנביא, אני אגיד במילים שלי. מה אתה אמרת? כן, מדינה, אויבים, מלך, מלכות, שקט וכולו. עכשיו אני אגיד במילים שלי. גדלת השם אלוקים, כי אין כמוך, אין אלוהים זולתך. מי כמך ישראל, גוי אחד בארץ, אשר הלכו אלוהים לפדות לו לעם, ולשום לו שם ולעשות לכם הגדולה. פדית לך ממצרים גויים ולוהב. אתה פדית ממצרים את עם ישראל ואת ריבונו של עולם. והגדל שמך עד עולם. בשביל זה המדינה הזאת. בשביל יגדל שמך עד עולם. למור, השם צבאות אלוהים על ישראל. וכן הלאה וכן הלאה. אתה השם. אתה השם אלוקים. אתה הוא אלוהים ודברך יהיו אמת. ויהיה קידוש השם גדול. איך יהיה קידוש השם גדול? דרך עם ישראל. ויגדל שמך עד עולם. למור השם צבאות אלוהים על ישראל. אותם הדברים שנתן הנביא אמר במילים שלו, אותם הדברים דוד אומר במילים שלו. ריבונו של עולם, קידוש השם, וזה היה אחר כך, בזמן המלך שלמה, בזמן המלך שלמה, מלכים א', פרק י', ומלכת שבא שומעת את שם השלמה, לשם השם, קידוש השם עצה עצום מהמלך שלמה, ותבוא לנסותו בחידות. לא אחידות, כן, קווה ונחווה, קווה ונחווה, כן, כן. צוות אותי וקוט אותי נסו בסירה, צוות אותי וקוט אותי נפל, מי נשאר צוות אותי? אגב, יודעים איפה, מה המקור של זה? מלאך נוסע בספינה, הספינה טובה. עצוב עצוב, אבל הוא תפס איזה קרש עץ, הסתובב בעולם, ואחרי כמה שנים הוא חוזר. חשבנו שאתה מת, לא, תודה רבה, אני חי, לא יכול להיות. מה לא יכול להיות? הספינה טבע. אני לא טבעתי. נעלה, זה רוח רפאים. זה לא רוח רפאים, זה אני. צוות אותי, קוט אותי. נכון? זה לא רוח רפאים. זה המקור. זה דבר טרגי. וכן, בחידות, ותבוא ירושלימה, בחיל כבד וכולו, ותדבר אליו את כל אשר היה עם לבבה, ויגד לשלומו וכולו. אז מה היא אמרה? ותאמר אל המלך. ואמת הדבר. לא האמנתי. אשרי אנשיך, יהי השם אלוקיך, ברוך אשר חפץ בך לתתך על כיסא ישראל, ואהבת השם את ישראל לעולם. זה קידוש השם הגדול. מעשה באדם אחד שאהב להתפלל. מסר נפש בתפילה, יוריש, התפילה שלי לא תפילה. הסתכל את הכנסת, הכולם מתפללים, חיכה אותם, זה לא תפילה. נסע מעיר לעיר, איך אנשים מתפללים, התפלל כמותם, זה לא תפילה. נדד, נדד, נדד. הלך לאיבוד. באמצע אלפי קילומטרים ברוסיה. בנס הגיע גדוד קנטוניסטי. קנטוניסטים ידוע, צאר ניקולאי הרשע, הראשון, גם השני הרשע. כולם רשעים. קומוניסטים עוד יותר. כן, ניקולאי, ילד בן 10 עד 25 שנה שירות צבאי, 35 שנה, רוסיפיקציה, רוסיפיקציה, גדוד קנטוניסטי.
כמעט הכל נמחק, אבל לא הכל. והמגד, שגם היה יהודי, אמר, תפילה. אמר, זה מעניין, איך המתפלל. אמר המגד, פתיח, ירצון כזה. מה נתפלל? נתפלל שנרוויח כסף. מה נעשה עם הכסף? אין בו מה לקנות. מה נתפלל שנהיה בריאים? הלוואי נוציא כולנו גימלים ונשכב במקום שרת בצבא הארור הזה. מה נתפלל שנחיה ותבכר למות בזמן הזה. מה נתפלל שננצח בקרב? ארבד לנו אלה ואלים. כל דבר הוא עובר מה. ולכן אני מתפלל יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמרו לי, זה התפילה. זה מה שריבסתי, בשביל ריבונו של עולם. כל מה שאני אוכל ושותה ושמח, ברוך השם, תודה רבה. אבל בשביל מה זה? בשביל כלל ישראל. וכל כלל ישראל יצא ממצרים וכולו. בשביל מה זה? בשביל ריבונו של עולם. בשביל לקבל את התורה. בשביל לעבוד את השם. בשביל קידוש השם. זה הקומה השלישית, שהיא קומה נסתרת, אבל אנחנו יודעים שזה בשבועות. זה בשביל ריבונו של עולם, בסופו של דבר. נתן לך השם לקחה, וכו' וכו', אבל זה בשביל ריבונו של עולם. כל זה. למה? אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. כי תבע הקדוש ברוך הוא שתהיה לו דירה בתחתונים. מאמר חז"ל ידוע שחב"ד מאוד מצטטים, עושים מזה בסיס. התאווה הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה בתחתונים. הקדוש ברוך הוא רוצה לשכן שמו שם. ובשביל זה הוא עשה כל זה. אז יש אישי, לאומי, אלוקי, במקרא ביקורת. אשרינו, שגם אישי זה בסדר, גם לאומי זה בסדר, גם אלוקי זה בסדר. נוסיף גם בזה, גם בזה, גם בזה, בעזרת השם, עד כאן היום.